אומר הבעל שם טוב הקדוש, תדע לך, כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי אדוני יחיה האדם. אומר, תדע לך, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בכ"ט אותיות התורה. איך העולם נברא? בעשרה מאמרות נברא העולם. מה זה מאמרות? 10 דיבורים. יור. כל המאמר כזה, על זה נברא העולם. 10 מאמרות. בשביל זה שאנשים שואלים, אדרה, מה זה ההלכות האלה? אתם לא חושבים שהגזמתם? כאילו אני המצאתי את השולחן ארוך. אתם לא חושבים שהגזמתם? שכנשים מדברים ככה. כאילו זה, שולחן ארוך זה ספר בישול. תגיד לי, אתה יודע מי כתב את זה? אהבל, זה רבי שמעון בר יוחאי בגמרא, זה כל התנאים והאמוראים, ועד הגאונים וסבוראים, גאונים, ועד לאחרונים, לראשונים ואחרונים ואחרוני האחרונים. תגיד, אתה נורמלי? מרן הבית יוסף, אתה יודע מה זה, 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 זה כל זה סוגיות שאתה תפתח בבית יוסף, תתעלף. מה אתה? מה זה הדבר הזה? בשבת גם אסור לדבר? כן? שנאמר, ממצוא חפצך ודבר דבר. אסור לדבר בשבת דברי חול. מה זה אומר? אחד אומר ביום שבת, יום ראשון, אתה שומע יום ראשון, תבוא איתי, אנחנו ניסע ביחד לתל אביב. עברת על חילול שבת. מה עשיתי? אמרתי. אתה אמרת משהו שאסור לעשות בשבת, מותר לנסוע בשבת? לא. אמרת ניסע ביום ראשון? עברת על חילול שבת. יום ראשון אני הולך לקנות מכונת כביסה, חיללת שבת. מה החילול שבת בזה? תגיד לי, אתם לא חושבים שהשתגעתם? לא נשמה שלי. למה? איך זה יכול להיות שזה חילול שבת? אח שלי, אני אשאל אותך שאלה. וביום השביעי שבת, ויהי נפש. ממה הקדוש ברוך הוא שבת ביום השביעי? ממלאכת בריאת העולם. איך הוא ברא את העולם? עם קונגו? עם בובקט? עם מה? בעשרה מאמרות. זאת אומרת, ממה הוא שבת ביום שבת? מדיבור. גם אתה תסתום את הפה שלך ביום שבת. אתה הבנת שדיבור זה עשייה. לדיבור יש כוח. יפה מאוד. עכשיו תבין, בשבת לא מדברים דברי חול. הגמרא אומרת, אמר רבי שמעון, בקושי התירו שאלת שלום בשבת. שמעתם מה אמרתי לכם? לא אומרים שלום בשבת, בשבת אומרים שבת שלום, לקדש, כן, שבת שלום, או שבת שלום המבורך, כן. לא מדברים שטויות בשבת, בשבת מדברים דברי תורה, שבת לא ייתנו שבתות וימים טובים לישראל שעסקו ישראל בתורה. יופי. אז רבותיי, אומר הבעל שם טוב הקדוש, אם העולם נברא בעשרה מאמרות, דע לך, תקשיבו טוב. אומר הבעל שם טוב, אתם רואים עכשיו את הסטנד הזה? זה, פה יש שמות שהקדוש ברוך הוא אותיות שבעולם ברא את עולמו, בדומם הזה יש אותיות שבהם נברא העולם ששייכים לדומם הזה לברזל. באבן יש אותיות ששייכות לאבן. כל האותיות מתחלפות וזה צירופים שמחזיקים כל דבר בעולם. שום דבר לא יכול לעמוד בלי מאמר של הקדוש ברוך הוא. ממילא אומר הבעל שם דו, עכשיו תבין. לחם, יש בו את הצירופים שנברא לחם בבריאת העולם. כשאתה אוכל לחם, נכון, יש את הלחם הגשמי, אבל יש על כל מוצא פי השם יחיה האדם. הפי השם, המאמר שלו של הלחם בפנים, זה מחיה את הנשמה. הבנתם? איך יכול להיות שאני אוכל פתאום אני מרגיש טוב, איך הנשמה פתאום עומדת? המוצא פי השם יחיה האדם, אומר הבעל שם טוב הקדוש. זאת אומרת רבותיי, שאנחנו חושבים, אנחנו רואים דברים פשוטים בעיניים וזה נראה לנו, הלו, יש פה אלוקות.